עכשיו אנחנו פה בבורו פארק, זה חברת שומרי שבת, אנשי ספרד. זה בבורו פארק. עכשיו השעה 8:30, ואתה רואה פה מה שקורה פה. הכל יהודים בבורו פארק, ברוקלין, ניו יורק, יונייטד סטייט. זהו זה. היסטוריה בנק. טוב, וואו, בשורות טובות, שמועות טובות. אנחנו נבוא בישראל לדבר. יאללה בוא, שלום שלום.